חברים, כולם שלום רב, שמי מיכאל וזה סרטון על שיטה מעניינת איך אפשר לייצר בעצמנו קיר דמי עם בריקים. במהלך הסרטון באופן מסודר נעבור על כל השלבים, הכנות, שפכטל וצביעה. אז אנחנו מתחילים. בהתחלה אני צריך לסרטט קו לפי הפלס על הקיר איפה שאני מתכוון לעשות בריקים. קו הזה חייב להיות לפי הפלס וזה קו התייחסות. קו הראשון הוא לפי הפלס ואחר כך ממנו אני אוכל רק עם מטר לקחת מידות ולסרטט קווים ישרים. בעצם זה הקווים יגדירו לנו את הקווים של הבריקים. אני מסמן כאן כל 10 סנטימטר, למה? כי יהיה לי 8 סנטימטר בריק עצמו ו2 סנטימטר נשאר למרווח בין הבריקים שאנחנו מייצרים אותו על ידי מסקינג טייפ. אז סימנתי קווים משתי הצדדים ועכשיו אני מחבר אותם, הכל לפי הפלס, הכל ישר. אני מזכיר, הגודל של הבריק שיהיה לנו זה 25 סנטימטר על 8 סנטימטר וגודל של המסקינג טייפ 2 סנטימטר. עכשיו אנחנו מסרטטים קו אנכי ישר. קו אנכי גם חייב להיות לפי הפלס, זה קו התייחסות, וממנו אנחנו לוקחים מידות לקווים אנכיים. תשימו לב, אתם חייבים גם להתחשב בעובי של המסקינג טייפ. ועכשיו אני גם מחבר קווים אנכיים אחרי שסימנתי. אחרי שסרטוט מוכן, אני מדביק מסקינג טייפ על הקווים שסרטטתי. תשימו לב, זה מסקינג טייפ ברוחב של 2.5 סנטימטר, ובעצם זה גם גודל המרווח שיהיה לנו בין הבריקים. אפשר למצוא מסקינג טייפ יותר דק, אתם יכולים למצוא מסקינג טייפ יותר דק, ובעצם על ידי גודל המסקינג טייפ אתם קובעים את המרווח בין הבריקים. זה גם מסקינג טייפ לא רגיל, זה מסקינג טייפ שמיועד לחיתוך ישר בין צבעים שונים. הוא עדין יותר, הוא דק יותר והוא לא תולש לנו את הצבע. אבל גם אפשר להשתמש במסקינג טייפ לבן, מסקינג טייפ רגיל דק. אפשר להשתמש גם בו, פשוט חשוב שהצבע רקע על הקיר יהיה מספיק חזק שכאשר אנחנו מורידים את המסקינג טייפ שלא יתלוש לנו את הצבע. כאשר אתם מדביקים מסקינג טייפ אתם צריכים להשאיר קצת מסקינג טייפ שיצא קצת החוצה איפה שבריקים לא יהיו. למה? שאחר כך אחרי שנשים שפכטל שיהיה לנו קצה המסקינג טייפ חופשי שנוכל לתפוס אותו ולהוציא, שלא נכסה עם שפכטל את כל המסקינג טייפ ואחר כך לא נדע איך להוציא אותו. אז אתם צריכים להדביק עם עודף, להשאיר קצת עודף בחוץ. ועכשיו מדביקים קווים אנכיים. תשימו לב, אני מדביק אחד כן, אחד לא. יש אנשים שפשוט מדביקים קו שלם ואחר כך מורידים את המסקינג טייפ, אחד כן, אחד לא. אני חוסך במסקינג טייפ, לכן אני מדביק מלכתחילה אחד כן, אחד לא. ועכשיו מסרטט קווים מהמסקינג טייפ הזה, זה מרווח בגודל של חצי בריק. תשימו לב, פרט חשוב שאנחנו קודם מדביקים קווים אופקים ואחר כך עליהם מדביקים קווים אנכיים. זה חשוב שאחר כך נוכל להוריד את המסקינג טייפ ביחד.
וכאן תראו, בשביל לתלוש את המאסקינג טייפ בקלות אני משתמש במרית קטנה, פשוט מצמיד את המאסקינג טייפ ותולש. ככה זה יוצא הכי קל, הכי ישר. ועכשיו מורחים שפכטל אמריקאי על הקיר. תשימו לב, זה שפכטל אמריקאי רגיל שהוא כבר מגיע בדליים. היתרון של שימוש בחומר הזה שהוא כבר מגיע בדלי, הוא כבר מוכן לשימוש, לא צריך לערבב אותו, הוא כבר מעורבב. אפשר רק לתת טיפה ערבוב בשביל שימרח יותר קל, אבל אני לא עשיתי את זה, הוא קצת קשה, אבל בסדר, ניתן לעבוד איתו חופשי. אם אתם רוצים ששפכטל ימרח יותר בקלות, תוסיפו קצת מים, ממש קצת, 5% של מים, ותערבבו אותו. כך הוא ימרח יותר בקלות. אני כאן לא עשיתי את זה, ישר לקחתי מדלי והתחלתי למרוח. לכן הוא לא נמרח ממש בקלות. יתרון שימוש בחומר הזה, בעיקר למתחילים, שחומר הזה הוא לא מתייבש מהר. לכן יש לכם חופש פעולה. אתם לא מוגבלים בזמן, אין מה לפחד, חומר לא יתייבש בזמן קצר, לכן יש חופש פעולה, ניתן לעבוד חופשי, למרוח, ואתם לא מוגבלים בזמן. הזמן ייבוש של השפכטל הזה הוא תלוי בעובי השכבה ובטמפרטורה של הסביבה. אם עושים שכבה עבה, זה יכול לקחת יום שלם. אם עושים שכבה דקה, זה יכול לקחת 2-3 שעות. אנחנו כאן צריכים למרוח שכבה בערך 4 מילימטר, בין 4 ל-3 מילימטר. לא למרוח יותר מ-4 מילימטר, למה? כי שפכטל הוא מתכווץ. מה זאת אומרת מתכווץ? המים יוצאים החוצה והוא קטן, וכאשר הוא מתכווץ הוא יכול להיסדק. לכן לא לעשות שכבה עבה, צריך לעשות שכבה עד 4 מילימטר. יותר מזה שפכטל פשוט יתכווץ ויסדק. שפכטל לא מיועד לעבודה בשכבות עבות. זה לא כמו טיח גבס שאפשר למרוח שכבות עד 10 סנטימטר. כאן שפכטל מיועד לעבודה חצי סנטימטר שכבה גג. אז מורחים פחות או יותר שכבה של 4-3 מילימטר. ואחר כך לוקחים רולר ועוברים על השפכטל. אנחנו צריכים לייצר טקסטורה עכשיו, טקסטורה לשפכטל. אז עוברים עם רולר, זה רולר רגיל, רולר 9 לצביעה. עוברים עם רולר, יוצרים טקסטורה. ובמקביל גם סוג של אנחנו מיישרים את השכבה של שפכטל שמרחנו. פחות או יותר שיהיה לנו אותו שכבה בכל מקום. אם אתם רואים שמרחתם יותר מדי חומר, אתם יכולים לקחת מרית או מליץ' ולהוריד קצת. תשימו לב, אמרתי שפכטל הוא מתייבש לאט, אתם לא מוגבלים בזמן, ועכשיו אפשר להוריד קצת אם אתם רואים שמרחתם יותר מדי. ותשימו לב, כאשר שכבה של שפכטל היא דקה יותר, אז טקסטורה יוצאת יותר עדינה. אם אתם רוצים טקסטורה יותר עדינה, אז תעשו שכבה יותר דקה של שפכטל. ואם אתם רוצים טקסטורה יותר גסה, אז אתם יכולים לעשות שכבה יותר רבה של שפכטל. אבל לא יותר מ-4 מילימטר, אחרת שפכטל יתכווץ ויסדק. ועכשיו אנחנו לוקחים מרית נקייה, בעדינות מניחים אותה על החומר, ועושים החלקה חלקית. כביכול אנחנו טיפה מצמידים את החומר, ואנחנו יוצרים טקסטורה בחלק מהמקומות היא חלקה, ובחלק מהמקומות היא נשארת עדיין בולטת,
כביכול אנחנו ככה יוצרים טקסטורה, ככה אנחנו יוצרים ציור לבריקים שלנו. יוצרים טקסטורה שחלק מהמקומות זה חלק, חלק מהמקומות זה מובלט, וכאן באמצעות הלחץ על המריט אתם יכולים לשלוט בציור. אתם רוצים יותר טקסטורה, תצמידו ממש בעדינות. אתם רוצים פחות טקסטורה, יותר חלק, אז תצמידו את המריט קצת יותר חזק. וככה בקצה מסקינג טייפ צריך להיות פתוח, שנוכל עכשיו לתפוס את הקצה ולהוריד אותו. ועכשיו אנחנו מורידים את המסקינג טייפ. תשימו לב לעבוד לאט, לא לעשות את זה מהר. אנחנו צריכים לעשות את זה בעדינות בשביל לא לנתק את החומר מהקיר. דגש חשוב כאן בעבודה שהידיים תמיד יהיו נקיות. אם התלכלכתם בחומר, אז תנקו את הידיים ככה שבמהלך הורדה של המסקינג טייפ לא תלכלכו את המרווחים שבין הבריקים. מוציאים מסקינג טייפ בעדינות ככה שהמרווחים יהיו ישרים ויפים. תשימו לב, אני לא חיכיתי שחומר יתייבש, אני מרחתי אותו עם מלץ', עשיתי טקסטורה עם רולר, קצת עם מריט יצרתי טקסטורה נוספת חלקה, ומיד לאחר מכאן התחלתי להוריד את המסקינג טייפ. אני מוריד את המסקינג טייפ בזמן ששפכטל עדיין רטוב, אני לא מחכה שהוא יתייבש. איך שסיימתי את ההכנות של הטקסטורה, מיד מוריד את המסקינג טייפ. אז ככה זה נראה אחרי שהורדנו את המסקינג טייפ. תשימו לב, אמרתי ששפכטל הוא שוקע, הוא מתכווץ, והשכבה הזאת היא תקטן. כאשר שפכטל יתייבש, זה יהיה עוד יותר דק. בדרך כלל 30% מהחומר יורד כאשר שפכטל שוקע. זה יהיה קטן ב-30% השכבה הזאת. מכיוון שהשכבה הייתה עבה, לקח לי יום שלם עד שחומר התייבש לגמרי. אחרי שחומר התייבש, צריך לקחת מריט נקייה ובעדינות לעבור על הבריקים ולגרד אותם. עכשיו אנחנו מורידים כל מיני גרדים, כל מיני פירורים קטנים של חומר, כל מיני פסים שנשארו לנו מהתלישה של המסקינג טייפ. לא לוחצים עם המריט חזק, ממש מצמידים אותה בעדינות
ומנקים כל הפירורים, כל הפסים קטנים, כל מיני לכלוך. כאן אני לא ביצעתי שיוף של בריקים. אם אתם רוצים, אתם יכולים לשאף אותם גם בשלב הזה. אני לא עשיתי שיוף, אני רק בעדינות עברתי עם מרית והורדתי כל מיני גרדים. אפשר לקחת מחק ולמחוק קווים שנשארו לנו מהעיפרון, ככה שאחר כך לא נצטרך לצבוע יותר מדי פעמים בשביל להעלים אותם. ואחר כך לוקחים מברשת יבשה ונקייה ומנקים את הבריקים מכל האבק. חשוב לעבור ביסודיות לנקות את כל האבק לפני צביעה, שהכל יהיה נקי. וככה זה נראה אחרי שזה יתייבש. השכבה היא קצת יותר קטנה מאשר הייתה בהתחלה שמרחנו, כי שפכטל הוא שוקע. אבל בגדול יש לנו כאן טקסטורה בין 3 מילימטר ל-2 מילימטר. זה בעצם עובי הטקסטורה בתוצאה הסופית שיש לנו. ועכשיו אנחנו צריכים למרוח חומר פריימר על הבריקים. זה פריימר S של נרלט, אפשר להשתמש גם בטמבור, בבונדרול של טמבור. תשימו לב, התפקיד של פריימר זה לחזק את הבריקים, הוא נספג לתוך הבריקים ומחזק אותם מבפנים ומבחוץ, הוא מחזק אותם למגע. בנוסף הוא גם שומר על הבריקים מפני הלחות, וגם בנוסף פריימר מחזק מגע בין צבע לשפכטל, כי יכול להיות שיש אבק איפשהו, ואם לצבוע ככה עם הצבע על המקום מלוכלך, צבע לא יתפס חזק. אבל פריימר הוא עושה לנו שכבת יסוד חזקה, הוא מכסה הכל, גם מקומות עם איפה שנשאר אבק אולי בטעות, והוא בעצם עושה לנו שכבת יסוד נקייה מוכנה לצביעה. ככה אנחנו צריכים לעבור על כל הבריקים, זה פריימר S נקי. חשוב מאוד למרוח הכל היטב, שבטעות לא יישארו לנו עודפים של פריימר, כי אחר כך זה יכול ליצור לנו בעיה בצביעה. אם לשים יותר מדי פריימר, זה אחר כך יהיה כמו זכוכית, יהיה קשה לצבוע את זה. אז למרוח היטב, להקפיד על המרווחים בין הבריקים, שלא תישאר שם איזושהי טיפה של פריימר. פשוט בסוף תעברו על הכל עם מברשת נקייה מהחומר ותאספו כל הטיפות. עוברים עם מברשת נקייה ואוספים כל הטיפות בין הבריקים. ועכשיו אנחנו מתחילים לצבוע. תשימו לב, זה צבע אקרילי, צבע לבן, מעורבב עם פריימר S ביחס 50/50. חצי מהכמות זה צבע אקרילי וחצי מהכמות זה פריימר. זה לשכבה ראשונה, צבע יוצא ממש דליל, כמו מים, נספג יותר, נספג לתוך הבריקים, ובעצם לא יוצר לנו טקסטורה נוספת. ויוצא גם חזק במיוחד, מכיוון שפריימר הוא כמו דבק נוזלי, הוא מחזק לנו את הצבע. אז צובעים הכל במברשת, צריך למרוח היטב, שלא יהיו משיכות של השערות של המברשת, שלא יהיו עודפים של צבע. צריך פשוט לעבור עם מברשת בכיוונים שונים, ככה על מנת לכסות את כל הטקסטורה של הבריקים.
ובסוף חשוב לעבור עם מברשת בלי צבע ולהוריד כל מיני טפטופים אם יש, כל מיני טיפות, ככה שהכל יהיה חלק. חשוב למרוח צבע היטב, שלא יהיו טיפות וטפטופים. ובסוף עם מברשת נקייה למרוח הכל עוד פעם. כאן אני צובע בשכבה שנייה. בשכבה שנייה אני כבר הרבבתי צבע ב-30% של פריימר, וצבע כבר יותר סמיך. תשימו לב, בשכבה ראשונה הרבבתי צבע ב-50% של פריימר, ושכבה שנייה אני הרבבתי צבע ב-30% של פריימר. כאן צבע כבר יותר סמיך, בעצם נותן יותר כיסוי, אבל חשוב למרוח הכל היטב, לעשות שכבה דקה בשביל לא לייצר טקסטורה נוספת, שהכל יהיה חלק, ולשמור על הטקסטורה האוריגינלית של הבריקים. בסוף, אם יש טיפות, עוברים פשוט עם מברשת נקייה מצבע ואוספים הכל. בעצם זה שכבה שנייה ואחרונה, וזה תוצאה סופית. אני אוהב שזה ככה לבן, זה נראה ממש טוב, נראה גם מכובד. חברים, אם אתם רוצים להוסיף צבע לבריקים, להבליט את הבריקים, אתם יכולים לעשות את זה. אני ממליץ לעשות את זה עם רולר ספוג, לקחת צבע, להטביע רולר ואחר כך להוציא את כל הצבע מהרולר, ממש להוציא הכל, שלא יהיה טיפה של צבע ברולר, ככה בשביל שאחר כך נוכל לצבוע את זה בעדינות ולא ללכלך את המרווחים בין הבריקים, כי אנחנו הולכים לצבוע בריקים עצמם. אני לא עשיתי את זה בסוף, אני השארתי הכל לבן, אבל רק בשביל להדגים בשבילכם, גם עשיתי את זה, שתדעו שגם אפשר לעשות את זה. אז תשימו לב, אני לא לוחץ על הרולר. אם אני אלחץ על הרולר, אני אצבע גם את המרווח בין הבריקים. אז אני מצמיד את הרולר בעדינות ובלי לחץ צובע. כי אמרתי, אם אני לוחץ על הרולר, אני פשוט אצבע גם את המרווחים בין הבריקים. אבל אמרתי שאנחנו רוצים לצבוע רק בריקים, לא את המרווחים בין הבריקים, אז מצמיד רולר בעדינות ומעביר אותו על הבריק, וזה בעצם יוצא צביעה חלקית. לא הכל אני יכול לחסות, זה יוצא צביעה חלקית. החלקים המובלטים של הטקסטורה הם צבועים, ומה שמאחורה יותר עמוק בתוך הטקסטורה זה נשאר לבן, או שבצבע אחר, בצבע הרקע שאתם תעשו. אתם לא חייבים לעשות לבן, אתם יכולים לעשות צבע רקע אחר. זה ניתן פה הכל לחופש הפעולה שלכם כמובן, זה עניין של טעם. אני רק רציתי להסביר שאפשר לשחק פה עם הגדלים של הבריקים, עם הצבעים של הבריקים. בעצם כל אחד יכול לעשות איך שהוא רוצה. וככה זה נראה כאשר חלק מהבריקים בצבע צהוב. בעצם אמרתי, אתם יכולים לעשות את זה בצבע אחר אם אתם רוצים להבליט את הבריקים. ככה זה נראה כאשר זה בחום כתום.
ואני השארתי הכל לבן, אני אוהב שזה לבן לגמרי. וזהו, חברים, סרטון הזה נגמר. אם אהבתם את הסרטון, תשימו לייק. אם יש לכם שאלות, ניתן לשאול אותן בתגובות מתחת לוידאו. גם אם יש לכם טיפים, המלצות משלכם, תרשמו את זה בתגובות מתחת לוידאו. תירשמו לערוץ כמנוי, זה לא עולה כסף, אני אשתדל להוציא סרטונים נוספים בהמשך. תודה רבה לכם על הצפייה ולהתראות.